ידידי היקר יוסף סוקר, אני פה במקום שהכל התחיל. הניצוץ הראשון לעשות את ה... המקום הראשון שהביא אותך עד להוציא את הספר התורה, הספר שאמור להביא את הבשורה של הגאולה. הספר שלך, ספר התודעה, אתה כותב מהוליווד ליער הקדוש. אתה מספר לנו שהגעת לחוף וניס בקליפורניה. הכנת את הקדילק במקום הידוע, שבו נמצאו כמו עכשיו כל מיני טיפוסים צבעוניים שניגנו בגיטרות, ניגנו על החולות, הוצאת סיגריה, פסעת ביתיות לאורך הטיילת, נהנית מהיופי שיש פה בבריאה בעת השקיעה. היית בגיל 33, עיצומה של עשייה, הצלחה גדולה בהוליווד היית, המרכז העולמי של תעשיית סרטים, איבדת על גלי הים הגדול, הראית לעצמך, לאן אני יכול עוד להגיע? הגעתי לכל. באמת, היה לי הכל. כל התוכניות, כולל החלום ההוליוודי. עיתונות, תקשורת, גלי צהר, טלוויזיה בקנדה. מה עוד? מה עוד? ככה חשבת לעצמך, כפי שאתה היית רגיל לחשוב. קיבלת והתברקת בתוך החברה ההוליוודית מהשורה הראשונה, World Stage, עולם הבמה. היית יד ימינו של נשיא החברה. זרקת את הסיגריה, עמדת מול הים. כאן, ממש כאן מול הים. חושב לעצמך, יוסף, מה הלאה? יפה מאוד. הגעת להוליווד, הצלחת, אבל מה הלאה? תמיד אתה אהבת לעשות דברים חדשים, להתקדם, לא לשקוט על השמרים. ואז, היה לך משהו מאוד מעניין בראש. אמרת לעצמך, הנה, אני עומד כעת מול הים הגדול בלוס אנג'לס. אם אני אשחק קדימה, עוד ועוד ועוד, לאן אני אגיע? הכדור העגול. אני אגיע לנקודת התחלה. כי בתוך חוסר התוחלת של הרגשה של החיים, אתה מביט במים, אתה מסתכל בשמיים, ובאותו רגע ממש, מגיע לאוזניים שלך קול מוכר. אתה אומר, רגע, מה זה הקול הזה? מאי שם מופיע איזה קול מזיכרונות העבר, מאז שהיית ילד בן ארבע. קול נדרה, וסורי ושבועי וחרומי וקונומי וכינוסי. אתה אומר, רגע, מה זה? מה קורה פה? אני פה בוונס, ועל חוף הים. איך אני שומע יולדות קולות מהילדות בחיפה? אבא שלו ואימא שלו לקחו אותו לא בתוך הכנסת, מסביב לבית כנסת. ואימא שלו נקבע את הדמעות שלו קצת, שלה, ופתאום זה עולה לך. והכל הולך ומתגבר ליד החוף, פתאום אתה שם לב, יש בית כנסת. Shul of the beach. ואתה נזכר איך הלכת עם אבא ואמא בפעם האחת והיחידה בשנה ביום כיפור לבית הכנסת המרכזי על הר הכרמל. גם אז שמעת את הקול נדרה מבעד לחלון כשעמדו מחוץ על אדמת שעה, והאמא נזכרת מוחה דמעות ותוהה על כך. אתה מתקרב לבית כנסת ואתה רואה יהודים עטופי טלית מתפללים, ופתאום אתה קולט, וואו, זה הלילה של יום כיפור. ויוסף, יוסף סוקר שלנו, שהיה גר וחי בין הגויים, שכח אפילו את היום הקדוש ביותר, פתאום תפס עד כמה הוא רחוק מעצמו, מהיהודי שבו, הוא התבייש. בבת אחת הבין שאם לא יקבל כעת החלטה רצינית, ייקח עצמו בידיים, הוא יכול להתעקע שם לעולמים. הוא לא חשב כלל במונחים דתיים, אבל הוא הבין שהוא חייב לחזור הביתה, פיזית ורוחני. וכמו בסרטים יש מצב של קאט, חזר לאווירה שלו, שהייתה קרובה לאולפנים, מיד הוא חיפש מתי יש המראה הראשונה לכיוון הארץ. סוף השנה, עד פה בהוליווד אצל הגויים, זה השיא. הוא קנה כרטיס 31-12-78, אני הולך לארץ. כל מכריו, כולם אמרו לו, מה אתה עושה? תמתין קצת, אני חייב להגיע לארץ. יוסף ממשיך לספר, הוא הגיע לארץ, הוא לא ידע מכלום.
משהו בפנים משך אותו. הוא נחת בתל אביב, בן גוריון היה צריך לנסוע לתל אביב, אבל משום מה, מרוב שבוירו העולם מנהל את העולם, הוא בלבל לו את הראש ולקח אותו לכיוון ירושלים. הוא אומר, למה אני עושה לירושלים? אם כבר, אז אני אכנס לכותל, כבר לא הייתי שם הרבה שנים. הוא נכנס לכותל בשנות בוקר, איך שהוא מגיע לכותל, פתאום רואים מנורה. אז הוא קולט שזה זאת חנוכה. בבוקר, לפנות בוקר, בזאת חנוכה. אחרי שנים, כשיוסף התקרב ליהדות, התקרב לרבינו הקדוש ונחמן, ונגרס להם, בא ואומר לי, וואו, איך רבינו אומר בתורה ז' חלק ב', תהי בקשה, צלחנה של יום הכיפורים, זוכים לאור של חנוכה. אצלו זה התקיים כפשוטו. ערב יום כיפור היה פה על חוף הים. החוף לגמרי מכל מה שאומר יידיש כאן ביום כיפור. הוא שומע את הכל נדרה ונזכר במה שקרה לו בגיל ילדות, קיבל ניצוץ יהודי, שהוא מגיע לפה, הכנסת הזאת, חוף אוף די ביץ', הביא אותו להחלטה להגיע לארץ, ובזאת חנוכה הוא כבר היה בארץ, ושם הכל היסטוריה. ספרים על ספרים, וזה הספר התודה החדש שהוא הוציא, שהוא מקדיש את זה כאן לבית כנסת, ומבקש לכתוב מוקדש בברכה לבית הכנסת, מהמחבר לכל המתפללים. ראי עמוד 160, שב-160 בעמוד שם הוא מספר את כל הסיפור הנפלא שלו. חזק ואמץ יוסף, תמשיך להאיר את האור של תודה והודאה, כי על ידי התודה תבוא הגאולה השלמה.